חושב שאחרי החוויה המשותפת, למרות שהדברים היו לפני לב שנים, לפני 32 שנה, אני חושב שחווינו מחדש את מנח המשפט. אני רוצה להודות לשופט על גם על המאמץ. 42 שנה. אבל הדברים שיוצאים מן הלב, 32 גם נכנסו אל הלב. יש מנהג גדול במורשת ישראל, שאדם אומר, זכור את אשר עשה לך עמלק, לא רק בפרשת זכור, אלא כל יום אומרים שיש זכירות, והלא תשכח הזה, אני חושב, שהחוויה הזאת עכשיו, פשוט קיימנו את המצווה הזאת כפשוטה, אני רוצה לאחל לשופט על הרבה הרבה שנים, עשייה פוריה, בשביל להודות לך. אנחנו נשמע כעת את דברים קצרים מפי עורכת דין יעל דולב, וגם חברת הוועדה למשפט עברי, וגם יו"ר עובדת בראש הוועדה לדיני עבודה, ולאחר מכן נשמע את הרצאתו של דוקטור נסים.